מה קורה כשבמשחק עצמו יש התפרצות זעם? יש קבוצת וואטסאפ שנקראת נרפאים בקשר, זו קבוצת וואטסאפ שאפשר לשאול בשאלות. באמת שאלה אותי אמא שאלה בפרטי לגבי זה שהיא מאוד רוצה לשחק עם הילדים שלה. אבל מה לעשות שהמשחק הופך לשדה קרב? זה משהו שאני שומעת הרבה מאוד מההורים. למה לשחק אם הם בסוף רבים? הם רבים בלי המשחקים, הם רבים בתוך המשחקים, הם כל הזמן רבים. מישהו מתעצבן לילדים, מעיף את הלוח משחק, מעיף את הכל, מעיף את כל הקלפים, כמובן שלא מוכן לסדר. יש איזו התפרצות דווקא שם. אבל אנחנו מנסים כל הזמן לעבוד עם מצבים של התפרצויות זעם אצל ילדים. אז אני אגיד, הדבר הראשון בעיניי זה לא לגרום לזה להימנע ממשחקים. זה כמו שאם יש התפרצות זעם בארוחות, אז אתם לא תגידו, טוב, מעכשיו לא נאכל, אבל אני רוצה להציע לא לפספס את ההזדמנות הזאת של משחקים, כי משחקים הם קריטיים להתפתחות. אז אם יש ילד שמאוד מאוד קשה לא לנצח, בואו נבחר משחקים שמדברים על שיתוף פעולה יותר, אוקיי? שאין שם מנצח ומפסיד.